מה שהכי חששתי ממנו קרה. עולה בקשר אחד מאנשי צוות של הסמח"ט שלי, והוא אומר, הותקלנו, יש לנו פצועים, אנחנו צריכים שתגיעו. אני ניגשת, ואז אני מזהה שזה הסמח"ט שלי, שזה יונתי. הוא קיבל 6 כדורים, גם ברגליים, גם בחזה. זו הייתה המלחמה הכי קשה שהייתה לי על פצוע. יחד נלחמנו במהלך המוות שחג לנו מעל הכלי וניסה לקחת אותו. הם לא הצליחו. המלחמה שינתה אותי מקצה לקצה. החרדה, הפחד, החברים שאיבדנו בדרך, זה צלקות שישארו איתנו לתמיד. היציאה הביתה גרמה לכל מה ששמנו בצד וכל מה שדחקנו, פשוט לחזור פנימה. כרגע לא בא לך לדבר, בא לך להיות רגע עם עצמך ולאבד את מה שהחווית, והסביבה לא מבינה את זה, כי הסביבה רוצה תשובות. ואיך שיצאנו מהסבב, אחד הממ"מים אצלי בפלוגה אמר, שמעתי מחבר על איזושהי סדנה שטסים ליוון, ועושים איזשהו טיול נפשי וטיפולי. פרויקט לנשום זה פרויקט שמגיעים אליו בכל יום 50 חיילים מילואימניקים, שהם בעצם נוחתים באתונה בשעת בוקר, ויש להם כל יום בעצם פעילות אחרת. עוצרים ומעגלים ומדברים ומשתפים, נטענים מחדש וחוזרים בכוחות מחודשים. זה אפשר לכולנו רגע מקום של אוקיי, אפשר להיפתח. וזה היה שבוע של שקט, של רגיעה, ואנשים שאיתך הם אנשים שיודעים בדיוק מה חווית, ואתה לא צריך הרבה מילים כדי לפתוח את זה. אתה עושה שם שחרור לחצים בשבוע שאתה מגיע מאוד סקפטי, ואתה חוזר מאוד אופטימי. כל מילואימניק שאני נוגע בו והוא חווה אצלנו את החוויה הזו, את הפרויקט המדהים הזה, הוא חוזר אחר. ובעזרתכם אנחנו נוכל להגשים את זה לכמה שיותר מילואימניקים. יצאנו מהלחימה, אנחנו חוזרים ללחימה, ואנחנו צריכים אתכם כדי לעזור לנו להתמלא בכוחות מחדש. החיילים נלחמו בשבילנו, זה הזמן שלכם להילחם בשבילם.